אתה הולך, יוצא דרך הדלת, לא בגלל שבאופן מוחלט יש פה דלת, אלא בגלל שבאופן יחסי אתה רואה את הדלת. השאלה היא שאני מדבר, זה האם אתה יוצא רק דרך הדלת ולא דרך הקיר, כי בחוויה שלך באופן יחסי יש פה דלת, או כי בחוויה שלך באופן מוחלט יש פה דלת. זאת השאלה. כל הפעם אנשים, זה עצמך. בסדר, תקשיב, השאלה היא במינונים, בתוך החווי יש לך תודעה. עכשיו, השאלה היא בתודעה שאתה יוצא דרך הקיר. שאתה יוצא דרך הדלת. עכשיו, השאלה היא, מה התודעה חוותה באותו רגע? האם באותו רגע היא חוותה את המקום של הזדהות עם היחסי כמוחלט, או שנגיד 50% לא ידעתי שום דבר, לא ידעתי שאני קיים, לא ידעתי שיש קיר, לא ידעתי שיש דלת, לא ידעתי שיצאתי, לא ידעתי שום דבר, ו-50% של התודעה, ראיתי דלת, יצאתי, זה באופן יחסי. זה אפשרות אחת. כי רוב האנשים... הם בתוך תוכן הם לא יודעים שום דבר, אבל המקום הזה של הלא יודע שום דבר הוא קלוש ביותר. הם רוב הזמן נמצאים בהזדהות. אם אתה תגיד למישהו אולי פה דלת, הוא לא יבין מי חמר את זה. נכון, אתה לא יודע, בסדר, זה אופק מסוים. נכון. אז אני חייבים, ואם אני עוצר, אז אני יכול כאילו לחשוב. עכשיו, מה ההבדל? איפה פה ההבדל? ההבדל הוא שאם בן אדם, הופך את האפשרי למחויב, מה זה אפשרי למחויב? דבר שאפשרי שהוא יהיה נכון, הוא אומר בטוח שזה נכון. החושים זה אפשרי, יכול להיות, או השכל זה גם אפשרי, אולי השכל צודק, אולי הוא לא צודק. עכשיו אם בן אדם אומר, אם השכל שלי אומר לי, מסקנה שאולי זה נכון. אוקיי, זאת האמת, שאולי זה נכון. והוא חי את החיים לפי השכל שאולי זה נכון, זאת חוויית מציאות אחת. אבל אם אדם אומר, אם השכל שלי אומר לי זה נכון, אז זאת חוויית מציאות אחרת. זה יש נפרדות ויש נפרדות מתוך אחדות. יש בן אדם שנמצא בנפרדות, השכל אמר לי שזה טוב זה רע, אני הולך זה טוב זה רע. יש בן אדם שאומר, עכשיו, זה נקרא נפרדות בנפרדות. אבל אני רואה, זה רמת עומק, זה רמת עומק אחרת. רגע שנייה, יש נפרדות, יש את הנפרדות הרגילה, השכל אמר, זה אני רוצה, השכל אומר, אם אתה רוצה את זה, זה טוב, אם אתה לא רוצה את זה, זה רע, זה פשוט, זה מה שהשכל אומר, כי רוצה, זה ההיפוך שלו, זה טוב ורע. בכל מקרה, אם השכל אומר לך, אם אתה רוצה את זה, זה טוב עבורך, אם אתה לא רוצה את זה, זה רע עבורך, ואתה נצמד לשכל, ואתה בטוח שזה טוב, ואתה בטוח שזה רע, ומישהו אומר לך, מי אמר לך שזה רע? אז רוב האנשים אומרים, מה זאת אומרת מי אמר שזה רע? אבל זה מה שאני רוצה. אוקיי, אוקיי, לא מפקח, לא נתן בך ספק, זה מה שאתה רוצה, אתה צודק, זה טוב, זה רע. לא מתווכחים. זה נקרא נפרדות נטו. אבל יש עוד צורת חיים שבה זה אני רוצה, זה אני לא רוצה. מסקנה, זה טוב, זה רע. אבל אני זוכר שזה רק באופן יחסי למה שאני רוצה כרגע, ויכול להיות שכל מה שאני רוצה טעות, ויכול להיות שכל מה שאני יודע זה טעות, ואז החוויה של הרוצה לא רוצה טוב, זה חוויה אחרת, כי זה מגיע מתוך מקום של אחד, לא יודע שום דבר, ועכשיו מה אתה רוצה אני תעשה, לא רוצה אני תעשה, אבל זה לא מתוך מקום של 100% אני יודע או לא יודע, זה ההבדל, זה הסיפור. עכשיו מה אני עושה פה, לא משנה לך את מה שאתה עושה בחוץ, משנה לך את החוויה שאתה חווה את מה שאתה עושה בחוץ. אני לא משחרר אותך מהסבל. אני גורם לך לחוות את הסבל אחרת, כי אם אתה חי, תמיד יהיה לך סבל. אתה רוצה לאכול את הסבל, כל מה יפה. אלא מה, שאני אומר שאם בן אדם מזדהה עם הרצון שלו באופן מוחלט, אז הוא תקוע על הנפרדות. אבל אם הוא שואל עד הסוף, למה, מי אמר, מה אמר זה, הוא בסוף לא יודע שום דבר, ואז יש לו עוד היבט. ואם יהיה לך ממש קשה פה, אז אתה בורח, אני לא יודע כלום. ואם נחמד לך פה, אז אתה בורח לזה. אתה יכול גם להסתכל על זה. לא משנה, אתה עובר לשם, זה לא בורח, לא משנה, זה אותו דבר. אתה כאילו מכין כאילו אכלה אחרת. כאילו פעם יש לך אידיאולוגיה מסוימת, איזה אמונה מסוימת, ואז אתה רואה שכאילו תשמע שאתה אחרת. כל האנשים בעולם, בנקודה כלשהי, חושבים שאולי הם טועים. כל האנשים בעולם. כולם יש להם איזה ספק שאולי הם טועים. השאלה היא, עד כמה הספק הזה הם מתייחסים אליו ברצינות. בוא נעשה את ההיפוך. השאלה היא עד כמה הספק הזה ודאי אצלם. בן אדם אומר, תראה, יש לי ספק אם אני צודק או לא, אבל אני מסופק לגבי אם יש לי, אני מסופק לגבי שיכול להיות שאני טועה. אתה אומר לו, אתה טועה? אתה יודע, יכול להיות שאני טועה. אבל הוא בספק שיכול להיות שהוא טועה. ויש בן אדם שאומר, תראה, ודאי לי שיכול להיות שאני טועה. וזה יותר ודאי לי שיכול להיות שאני טועה, מאשר ודאי לי שאני צודק. אז אצלו, נכון. מאיפה אני יכול לדעת מה נכון ומה לא נכון? זה 100% כן, 100% לא, 50-50, כמו שאתה רוצה. השאלה היא עד כמה בן אדם מחפש אמת מוחלטת. ככל שזה. שאלתי עד כמה הוא מחפש. אין, אבל כמה הוא מחפש. כי אם הוא לא מחפש,
אז הוא אומר, זה מה שאני רוצה זה טוב, זה מה שאני לא רוצה זה רע, נגמר הדיון, אבל אם הוא חופש מוחלטת, אומר, אז בסוף הוא מגיע למצב, בגלל שאין אמת מוחלטת, בסוף הוא לא יודע אם באמת הוא רוצה את זה או לא. זה מאוד פשוט, יש אנשים שלא מוכנים את זה שנים, אני אומר לך כאילו, מה אני רוצה? גם כזה נכון וזה נכון וזה לא נכון וזה... אבל זה היה מוכנים שהיית בטוח שאתה רוצה. אצלי זה היה, מה המשמעות של זה ומה המשמעות של זה? אבל עדיין היו דברים שהיית בטוח שאתה רוצה. לדוגמה, לדעת מה המשמעות. לדוגמה, למצוא משמעות. לדוגמה, שלא יהיה לך משעמם. יש מצב שאתה לא יודע שום דבר בשום הקשר, בשום עניין, אז זה לא אכפת לך מה המשמעות, אין משמעות, יש משמעות, אין מה שאתה רוצה, זה לא משנה לך. לא, אני יודע הרבה דברים, אני יודע הרבה דברים לא מושלמים, וזה גם לא משנה, זה כאילו, מה שאני יודע זה גם יכול להיות גם כאילו כן טוב ורע, סתם לדוגמה, אני יודע שגם אני רוצה כסף, כאילו, יכול בסדר? אז אני עובד. מישהו אמר ששם יהיה לי טוב? לא. גם יכול להיות הפוך. השאלה בעוצמות, מי אמר ששם יהיה לי טוב, זה עדיין טוב. לא, לא. יש, מי אמר שיש בכלל צורך לטוב. יש את העצמות שלו. לא, זה הכל תלוי במה אני כאילו כאילו זה, שם את הנקודה שלי. אני יכול להגיד רק שנייה, כסף יעזור לי? בחורה, ילידות, ילירה, הכל מה שאני אסתכל, אני יכול לנטרל אותו. הוא כאילו יהיה לא כן ולא רע. תביא לו משהו פשוט. בסופו של דבר יש תודעה שחובה חוויות לפי הבנות. התודעה הזאת, בין אם זה תלוי בה, בין אם זה לא תלוי בה, זה לא נושא השיחה. ככל שהיא יותר הולכת למוחלט, היא פחות רואה הבדלים בין דברים. ככל שהיא יותר הולכת ליחסי, היא יותר רואה הבדלים בין דברים. אתה יותר ביחסי, יש יותר הבדלים, יותר טוב, יותר רע, יותר אקשן, יותר דיכאונות, יותר... שאתה אומר כאילו מוחלט, אתה מתכוון שהדברים נהיים שווים? לא, לא, מוחלט זה מושב שאתה בטוח בזה. משהו שאתה בטוח 100%, אתה לא בטוח שום דבר 100%. יפה, ככל שאתה הולך יותר לבטוח. הדבר הכי עמוק שאני יכול להגיד שאני בטוח הוא 100% שאני לא יודע. שכל דבר שאיפה שאני לא אכנס בפנים? יפה. כאילו, אחי, זה אחי. עכשיו השאלה היא, ביום יום, עד כמה חשוב לך להיות בטוח ב-100% בדברים? נגיד שמישהו סוגר איתך עסקה, בטוח לך ב-100% שהוא שלם לך? איפה הוא מאיפה אני יכול? לא, נכון, השאלה היא. אבל אם היית בן אדם שאומר, לא, אני רוצה בטוח 100%. אין? בסדר, אני לא יודע, אצלך אין. מה זה 100%? לדוגמה, אני לוקח את הכסף מראש. יש, הנה, בטוח, הוא כבר שילם לי. עכשיו הוא בטוח שאני אעשה את העבודה. יש, אם רוצים, יש. יפה. השאלה, בסופו של תהליך, נעשה פשוט, זה חוקי המשחק. לך ליחסי, תדע מלא דברים מעניינים, יקרו לך טוב, רע, יש הבדל לפני אחרי. לך למוחלט, לא יודע שום דבר, אני חושב שאלה, זה הסיפור. כן. להגיד עוד לגבי ה... אני לא יודע, זה משהו שגם אני אקרא על עצמי. עצם זה שאני אומר, אני עצמו זה כבר הגיע. כבר יש פה איזה קשר. אין דבר כזה, אני לא יודע. הוא בסמנטיקה, אין דבר כזה, אני לא יודע. אם אתה לא יודע, אתה עדיין יודע. זה מה שאני אומר. איזה שאתה לא יודע, אתה לא... זה שאתה, זה כבר הגיע. אני אגיד לך, מי שלא יודע שום דבר, הוא לא... מה אני רוצה לעשות? מי שלא יודע שום דבר, הוא לא... מה את מצפים שיגידו? מי שלא יודע שום דבר, הוא שותק, נכון? לא נכון. מי שלא יודע שום דבר, הוא לא שותק. מי שלא יודע שום דבר... הוא לא נכון, למה נכון? כלום, נו, מה? למה נכון? אז הקיר, מה? למה נכון? למה נכון? מי שלא יודע שום דבר, אני לא יודע מה הוא עושה. יכול להיות שהוא ידבר, ויכול להיות שהוא לא ידבר. יכול להיות שהוא ירצה, ויכול להיות שהוא לא ירצה. אם הוא לא יודע שום דבר, איך הוא ידבר? אני לא רוצה שתחשבו שמי שלא יודע שום דבר, הוא בהכרח מדבר. יכול להיות שהוא לא יודע שום דבר, הוא גם מדבר. רובוט לא יודע שום דבר, הוא מדבר. זה עדיין לא אומר שהוא יודע. כשבן אדם מגיע למקום שהוא לא יודע שום דבר, זה לא אומר שהוא שותק פתאום. כשהוא מבין שהוא לא יודע שום דבר, אז הוא שותק. כשבן אדם אומר, חקרתי, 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 גיליתי שאני לא יודע שום דבר, אז הוא שותק. זה משתיק אותו, כי אם אני לא יודע שום דבר, איך אני אדבר? יפה. אם אתה יודע שאתה לא יודע שום דבר, אז אתה שותק. אתה אומר, רגע, כדי לדבר אני צריך לדעת. אבל אני לא יודע, אז איך אני אדבר? אז אתה שותק. זאת אומרת, מי שיודע שהוא לא יודע שום דבר, הוא שותק. אבל מי שבאמת לא יודע שום דבר, הוא לא בהכרח שותק. יכול להיות שום דבר, יכול להיות שהוא לא מדבר. הבנת את ההבדל? תסבירי. מי שיודע שהוא לא יודע שום דבר, אז הוא שותק. למה? כי הוא לא בטוח במה שהוא יודע או לא יודע, אז הוא מעדיף לדבר, הוא שותק. אוקיי. אבל מי שבאמת לא יודע שום דבר, או הגיע למקום של אי ידיעה מוחלטת, אז... אז מה שיקרה איתו, יקרה איתו. זהו, זה כבר, הוא כבר לא מחליט אם הוא מדבר או שותק. הבנתם? זה ההבדל בין האחדות של שקר לאחדות של אמת.
שאני מלא פעמים לדבר, אחדות שקרית, אחדות אמיתית. מלא פעמים. אחדות שקרית, פירושו, הבנתי שהכל אחד, ולכן אני לא עושה שום דבר. כי אם זה אחד, איך אני אעשה? זה אחדות שקרית. אז כמובן שגם רע לך ממשהו אחר, כי אתה מצומצם מכיוון אחר. יש מלא אנשים בעולם שאומרים שהם הבינו שהכל אחד. אפילו יכולים להוכיח לך שהכל אחד, מלא אנשים. נו, מה זה בעיה? זה כאילו, הוא לוכיח את זה, הוא תחיה את זה. אפשר אפילו לוכיח. נו, מה, כנס, אטומים, פרוטונים, זה, זה, זה. הוא אפילו יכול להוכיח. מה, מה אני רוצה לעשות? לא, כי... אפשר, למה לא, אם הוא... כביכול, נו, מה עכשיו? אבל יש בן אדם שהוא לא יכול להוכיח שכל אחד. הוא בסך הכל אומר לך את האמת, אומר לך, אני לא יודע מה ההבדל. זהו, זה אחרת. זה לא מנסה להגיד לך, אני אוכיח לך שזה אחד. אומר לך, לא, אני לא יודע מה, הוא לא, לא מבין מה ההבדל. הוא כל כך במקום של המוחלטות, שהוא לא מבין מה ההבדל. עכשיו, זה לא אומר שהוא לא רואה הבדל. זה אומר שהוא כל כך בעין הבדל, שהוא לא מבדיל, שהוא לא מבין גם כן מה ההבדל בין להבדיל ולא להבדיל. תגיד לי, אבל למה לא להגיד, יש הבדל בין השולחן לבין הכיסא, אבל כאילו אם אתה נכנס לעוד רובד כי יותר עמוק, אין לזה משמעות שיש הבדל. זה נכון, בחיצוני יש, בפנימי. בחיצוני יש להרבה דברים, אבל אם אתה נכנס עוד שלב פנימה, אז אין הבדל, כאילו יש הבדל קצת יותר עדין. אם אתה נכנס עוד יותר, עד שבסוף אין הבדל. השאלה באיזה לבד אתה, כאילו אתה כאילו פועל. כל מה שאתה אומר זה נכון. אבל בוא נחדד את זה יותר. יש מלא אנשים בעולם שהבינו שזה אחד, והבינו שאין הבדל, והגיעו למסקנה שאין הבדל, והגיעו למסקנה שזה לא משנה, למלא מסקנות הגיעו. אני מדבר על משהו אחר. אני לא מדבר על בן אדם שהבין שזה אחד, אני לא מדבר על בן אדם שהבין שהוא לא יודע שום דבר. כמו היה אחד אמר, תחליט הידיעה שלא נדע. אתה יודע, הדבר הכי חכם שאתה יכול לדעת, שאתה לא יודע שום דבר. אוקיי, אתה עדיין יודע, אבל אתה עדיין יודע את זה. אתה עדיין יודע את זה. עכשיו, הרעיון הוא שככל שבן אדם יותר מבין שזה אחד, ככה זה יותר מצמצם אותו מלחיות בנפרדות. ככל שאתה יותר בטוח שאין הבדל, ככה אתה פחות מתאמץ לשנות. כעיקרון. אתה לא מתאמץ לשנות את מה שאתה חושב שזה לא משנה. עכשיו, ככל שבן אדם יותר מבין שאין הבדל, כך הוא פחות משנה. יפה, ועל זה אני לא מדבר. זה פחות וזה אחדות. זה לא משנה וזה לא משנה. לא נכון. למה? כי בראש אתה לא יכול להגיד זה משנה ולא משנה. אם אני רוצה לשנות, פירושו שזה משנה. תבדוק, תבדוק. אני רוצה לאכול. אתה ב-20 שנה האחרונות לא עשית שום דבר שלא חשבת שזה ישנה בשום צורה. שזה לא משנה בשום צורה ועשית את זה. עשיתי ככה, זה עושה שינוי. מה משנה? ימתי את זה, זה שינוי. נכון, כי אתה חושב שזה משנה במשהו. כי אתה חושב שזה משנה במשהו. אבל אם זה בכלל לא משנה. לדוגמה, נגיד יש לך שתי חולצות צהובות. אתה באמת מתלבט מה לקחת? אתה מחליף את החולצה צהובה, אבל לא, אני רוצה את הצהובה השנייה, מה זה משנה? בדרך כלל אני רוצה ימינו. יפה, יפה, ויכול להיות לא אחרי, אולי אני פתאום אקח את עצמה לי, אולי יותר טוב. לא, ברור, אבל נגיד שלקחת עכשיו אחד. תגיד לו, אולי אני אקח את השני, אבל מה זה משנה? זה אותו חולצה. זה לא בדיוק דוגמה טוב, כי בשבילי זה אותו דוגמה. נכון שכל דבר, כאילו כל דבר, אתה יכול להסתכל על חולצה צהובה, זה אותו דבר. כאילו במקום הכמעט אחרון, שאתה מסתכל על הדברים, איפה שאין הבדל.